הדיבור. זהו הערוץ שמביא לידי ביטוי את המחשבות שלנו. אין ספק שהסיפור הדרמטי של מגילת אסתר מעורר בקרב הקוראים מחשבות. אבל איזו מסגרת בכיתה מתאימה כדי לעורר דיבור משמעותי על המחשבות שמעוררת המגילה? אתם במדינה דמוקרטית! מי מפחד מוויכוחים? לעתים מורים פוחדים מלייצר ויכוחים בכיתה, ויש לכך סיבות רבות. הוויכוחים בתקשורת הם לא בדיוק שיח חינוכי אידיאלי, אבל מבחינה פדגוגית לוויכוח דווקא עשויים להיות יתרונות רבים, אם הוא מאורגן במסגרת מתאימה. אחת המסגרות המתאימות מוכרת בשם דיבייט. זוהי מסגרת שמתאימה ככפפה ליד לביטוי מחשבות ועמדות, תוך כדי שימוש נכון בערוץ הדיבור בכיתה. הדיבייט אינו מעודד ויכוח לשם ויכוח. כזכור, מטרתו היא להיות במה לדיבור בציבור בקרב תלמידים. במה שבה הם משמיעים באופן מאורגן ומונחה את עמדותיהם לגבי נושאים מורכבים, והיא מייצרת אצלם גם אתגר מחשבתי. הווכחנות תורמת לחידוד המחשבה, בשל הצורך להשיב על טענות הצד שמנגד. כך עשויה להתחדד גם יכולת החשיבה הביקורתית, היצירתיות וההנמקה. אז היום אנחנו מפעילים דיבייט בכיתה. ביקשתי מן התלמידים לסדר את הכיתה למתודת הדיבייט. התלמידים כבר מחופשים לדמויות המגילה, והפעם אנחנו נעסוק בשאלה מיהו גיבור או גיבורת המגילה. השאלה הזו מזמנת עיסוק במורכבויות שמתאימות להצגה במסגרת של דיבייט. השאלה מיהו גיבור המגילה בהחלט מתאימה להצגה במסגרת כזו. אחשוורוש הוא גיבור המגילה, כי הוא היה המלך והוא קיבל את כל ההחלטות החשובות. היא מזמינה את הלומדים לחשוב באופן מעמיק על דמות שלדעתה מובילה באופן המובהק ביותר לפתרון הבעיה המרכזית של המגילה, גזירת השמד של המן. אני חושב שמרדכי הוא גיבור המגילה. אני חושב שהוא זה שהמן שמר על העקרונות שלו ולא השתחווה על המן. מדובר בשאלה מורכבת, משום שהתפתחות סיפור המגילה קשורה באופן ישיר לכמה דמויות. לכן יהיה על התלמידים לשכנע בצדקת הטיעון שלהם, תוך כדי שימוש בהנמקות. אני חושבת שוושתי היא גיבורת המגילה, מפני שוושתי מלמדת אותנו דרך המגילה, מדוע חשוב לעמוד על העקרונות שלנו ולא להתכופף בפני רצונות של אנשים אחרים. הדיבייט יעניק להם במה לעשות את זה, וגם לדון בשאלה מיהו גיבור ומהי גבורה. נשאלת השאלה למי הכוח במגילת אסתר, מי בעצם הציל את העם היהודי. ואני חושבת שאת העם היהודי הצילו היהודים. קל לייחס את הישועה לאלוהים. והאלוהים חשוב, הוא נמצא בלבבותינו, בליבו של כל אחד, וכל אחד יש לו את האלוהים שלו בדרך שבה הוא מעדיף להתייחס אליו. אבל כשאנחנו מצפים לישועה מכוח עליון, נדמה לי שאנחנו בסכנה. קשה לשתי קונכיות לשוחח שיחה של ממש. כל אחת מטה אוזן לים שלה. המשורר טד כרמי מוביל אותנו למעלה נוספת של הדיבייט. מעבר לחידוד המחשבה והחשיבה הביקורתית, הרי שדיבייט מטפח בקרב תלמידים את היכולת להקשיב לעצמם, ובעיקר לקולות החברים שמסביבם. זו הזדמנות מצוינת עבור המורים להביא לידי ביטוי את מנעד הקולות והצלילים שמאפיינים את הכיתה הרב-תרבותית, ולטפח תרבות של הקשבה וסובלנות לעמדות, גם אם אלה אינן מתיישבות עם הדעה האישית של הלומד. לסיכום, הדיבייט מומלץ להפעלה בכיתה בהקשרים של סוגיות מורכבות. הוא מהווה במה לתלמידים לשכנוע בצדקת טיעונים אישיים. הוא מעורר את פרץ המחשבה בניסיון לשכנע, והוא גם מסייע בפיתוח תרבות שיח. שכנעתי אתכם? אתם מוזמנים להפעיל את המתודה המצוינת הזו בכיתה כבר בפורים וגם בהקשרים אחרים. לחילופין, אתם מוזמנים להתווכח בפורום הקורס ולהציע רעיונות נוספים לדיבייטים בכיתה בחג הפורים.